טוב, בראשון לשמיני 2016, בסמוך לשעה 11:10 בלילה, נכנסו שני חשודים לפיצה פדאל בנשר, ביצעו שוד במקום, במהלך ביצוע השוד ניסו לגנוב קוטנוע, ולצערנו המנוח דניאל חייקין, שנמצא למנוע מהם את גניבת הקוטנוע, נורא למוות והחשודים נלמתו מהמקום. אנחנו בעצם מאז ביצוע העבירה בשנה וחצי האחרונות ביצענו חקירה מקיפה ואינטנסיבית שבמהלכה נאספו עשרות עדויות וממצאים שבסופו של דבר קידמו אותנו במהלך החקירה. לפני כחודשיים ימים החקירה נכנסה למהלך מעצרי חשודים, במהלכה נעצרו מספר חשודים, בוצעו פעולות חקירה רבות, ולאחר 55 ימי מעצר יוגש היום כתב אישום כנגד שישה מעורבים בפרשה, כל אחד כמובן בעבירות המיוחסות לו. מהי מטרת המעשה? מטרת האירוע הייתה לבצע שוד במקום. מתוך איזשהו רצון נוסף, לא? אני לא יכול, עוד פעם, בגלל שאני לא יכול להתייחס לזה. עד שזה לא היה רשום שם. אוקיי, בסדר. לזהות הנאשמים, אתה יכול להתייחס? אני יכול להגיד שמדובר בשישה חשודים, אחד מהם הוא קטין ששמו, קטין בזמן האירוע, ששמו נאסר כמובן לפרסום וכמובן פרטיו. מרבית החשודים מתגוררים באזור, חלקם מתגוררים מחוץ לאזור, וכמובן כולם מוכרים למשטרה מפעילות פלילית קודמת. עכשיו נדבר על המאמץ, סגן ניצב סולומון, איזה יחידות השתתפו בנוסף לימ"ר, כמות של חוקרים שהפעלתם? אני יכול לומר שבחקירה עצמה השתתפו כל יחידות הימ"ר, וכמובן יחידות משטרתיות שונות שסייעו בכל דרך אפשרית מבחינת אמצעים, מבחינת גורמי חקירה להגיע לפענוח. מדובר במספר רב של גורמי חקירה. זה רק קשר נקודתי או שיש לו קשר לעוד עבירות או ארגונים אחרים? מבחינתנו מדובר בפשע נקודתי. תודה. אוקיי, תודה רבה.